שלום, ברוכים הבאים לתלמידי Easy Way. אז אנחנו כאן רואים שמדובר למעשה מבחינת ה-Easy זיהוי בשאלה של הספק. למה בעצם יש לנו את המילה קצב ומדברים על עבודה מסוימת, עבודה שמנוע עושה. עכשיו, ברגע שיש לנו שאלת הספק, מה שאנחנו צריכים לעשות זה להבין בעצם את המהירות, שזה בעצם ההספק. אנחנו צריכים להבין מהו הזמן ואנחנו צריכים להבין מהי העבודה. עכשיו כאן, הקצב של 100 פעימות לדקה, זה בעצם ההספק שלנו, כלומר ההספק שווה 100. הזמן הוא 10 דקות. ומה זה העבודה? העבודה היא בעצם מספר הפעימות שיש. תחשבו שהעבודה זה משהו מוחשי, משהו שאפשר לראות או לשמוע, כמו לצורך העניין, פעימות. אז מה בעצם העבודה פה תהיה? העבודה תהיה הספק כפול זמן, שזה 100 כפול 10, ובסך הכל אנחנו מקבלים 1,000. כלומר, קיבלנו 1,000 פעימות עבור 1 ליטר דלק, באמת בפעילות הזאת. עכשיו, בכמה זמן יצרוך המנוע 1 ליטר דלק אם יעבוד בקצב של 125 פעימות לדקה? אז כאן שואלים אותנו על הזמן, ומה שיש לנו זה ההספק. כלומר, אנחנו יודעים שההספק שווה 125. מה העבודה? האם אנחנו יודעים את העבודה? שימו לב למה שמקשר בין המשפט הזה למשפט הזה. תמורת 1 ליטר דלק יש לנו 1,000 פעימות. גם פה, תמורת 1 ליטר עדיין יהיה לנו 1,000 פעימות. כלומר, העבודה היא 1,000. כדי למצוא את מספר הדקות, נחלק את העבודה בהספק. אלף לחלק ל-125 שווה 8, התשובה היא תשובה מספר 1. מה אפשר בעצם לקחת מהתרגיל הזה? אז שימו לב, תרגיל הספק, אנחנו מזהים אותו בעזרת המילה קצב, יש לנו איזושהי פעילות, וצריך מיד לפרק את זה להספק, לזמן ולעבודה, כשעבודה זה משהו מוחשי שרואים או שומעים. כאן מה שקישר בין שני המשפטים זה גם ה-1 ליטר, שברוב שאלות ההספק אין בדיוק את האלמנט הזה. בהצלחה!